טוב, שושן! טוב! ראשון! טוב, שושן! טוב! טוב, טוב! זה רק יחשוב לנו, אחרי משהו, זה קרח קרח, עובד להם קרח. זה קרח גם, לחובשת. טוב, שושן! מכפיל 4 זה פי 4, אבל זה לא מספיק. פי 4 בגלל המרחק זה לא כן. מספיק? זה אחלה כותרת, זה אני אומר לך. היום ניצחון טוב, שושן! הנה הגול. מה היינו על הקו, יופי. טוב, תן לו. כדורגל פשוט, פס. טוב, שושן! ראשון! טוב! טוב, שושן! פאול! שופט! על הצמוד, צמוד ראשון! טוב! טוב, שושן! טוב, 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 טוב!